היי חברים, שוב אני ססי, יועץ עסקי מקבוצת סקסס, והיום אני רוצה לתת לכם טיפ שאני פוגש מהמון המון לקוחות שמדברים איתנו פה, שלמעשה אנשים באים וכל הזמן בטוחים ושואלים אותנו איך אני משווק את העסק שלי. כל הזמן יש מין דעה כזאת רווחת בשוק שהבעיה שלי היא תמיד בשיווק, שאיך אני עושה את השיווק ואיך אני מביא יותר לקוחות. ואני רוצה שכל אחד שצופה בסרטון הזה שישאל את עצמו שאלה, וזו שאלה דרך אגב שאני שואל הרבה פעמים לקוחות כשאומרים את זה, שאלה מאוד פשוטה. שימו לכם בראש את הדבר הזה רגע ותשאלו את עצמכם, נניח שאני עכשיו יש לי את הכישורים ואני יכול לעשות ככה ולהביא לך מחר בבוקר 1,000 לקוחות לתוך העסק שלך, בסדר? האם אתה בכלל יכול לקבל אותם? האם אתה ערוך? האם אתה בכלל יכול לייצר, לתת להם שירות, לייצר את העבודה הזאת? האם אתה בכלל יכול? זאת אומרת שהרבה פעמים כשאנחנו נחשוב על זה, בגלל שאני לא מסוגל או שיש לי איזושהי מגבלה בכלל במקום אחר, ביכולת שלי לייצר או לתת שירות, אז אני כבר מגביל את עצמי מראש ברמה שכמה אני אמכור וכמה אני אכניס לעסק, בסדר? והבעיה היא לא תמיד באיך להביא לקוחות. אני אתן לכם ככה טיזר נוסף, אני אדבר עליו בהמשך בהרחבה, אבל להביא את הלקוחות זה החלק הכי קל, זה מאוד פשוט. היום בעידן הדיגיטלי זה כל כך פשוט שאני יודע כמה עולה לי ליד, ואני יכול פשוט לבחור כמה לקוחות אני רוצה שיגיעו אליי אם אני מכיר את המשפך ואת המספרים שלי. אז אנחנו נדבר בהמשך גם על חוק המספרים, אבל עכשיו רק תשאלו את עצמכם, כל מי שרואה את הסרטון, עוד פעם, אם מחר בבוקר באים אליי 100-200 אנשים, בסדר? ואומרים לי, אני רוצה לקנות אצלך, האם אני יכול לספק את השירות? חברים, תחשבו על זה.